וולקאם, שמי יגאל רודה, מומחה לבתי יוקרה בסביון. התחלתי את עבודתי לפני למעלה מ-30 שנה שהייתי רעב למקצוע. מה זה רעב למקצוע? לקנות נכס, לקנות בית בשבילי, זה כמו שזוג מתחתן. אמרתי, אני כל היום רוצה להתעסק בחתונות של אנשים. אני רוצה מנטרות שאתה יכול להגיד לכולם, לא רק מתווכים. איזה בן אדם אתה צריך להיות בשביל להגיע לאיפה שהגעת. בראש ובראשונה, רעב ונחישות. כאן, רעב, לטרוף את העולם, לכבוש. למה? מתוך 100% יש 0.0001 שקופצים על הסוס בזמן. וזה הכי חשוב. דבר שני, יושר והבינות, אומרת כל האמת. דבר שלישי, ידע. הידע זה הכי חשוב. עונה אליי לקוח שרוצה למכור את הנכס, אני נותן לו את כל הידע, הוא כבר רואה את כל התמונה, כמה יעלה לו, איזה מיסים, הכל, זה דברים חשובים למוכר. והקונה, מה הוא מקבל אצלי? מצנח זהב. זו הדרך, והכל בחיוך, באהבה, מהלב. לא קרה כלום, בואו נראה עוד אחד.